זכינו, זכינו, אתה יודע מה, איציק, אמא שלך, רות בת נג'יה, שלזכותה הבאנו את זכי הרבים, הרב רונן, שאולו, שידיו רב לו, ברוך השם, בן ברשת, בן במציאות, פנים אל פנים, בחיוך ובנועם, תורה שיש בה חן, שיש בה דבש וחלב תחת לשונך, שזה יהיה נעים, שדברי תורה ערבים עלינו, עלינו, על ידי הרב, בעזרת השם, הקדוש ברוך הוא יהיה עם פיך, בעזרת השם, שהדברים יהיו לטובה ולברכה לכולנו, תודה רבה שאתה תבוא אלינו. רמת גן, ערב טוב קהל קדוש, בעזר השם יתברך, בשם השם נעשה ונצליח, הקדוש ברוך הוא יברך את כל הקהל הקדוש שנמצא כאן, הקדוש ברוך הוא יברך את כולנו בכל הברכות, כולם ובכל מילי דמיטב אמן ואמן. קהל קדוש, ברשות האיש היקר, הרב היקר, הרב עמיחי שוקרון, שזכיתי לשוחח איתו לפני השיעור, וזכיתי שהוא קיבל אותי בסבר פנים יפות והכניס אותי ל... בית המדרש והכל המתוק פה והבית כנסת כאן הכניס אותי באהבה גדולה עם לב גדול ורחב, רק על זה אני מודה לך. תבורך, יבורכו ידיך, יבורכו ילדיך, יבורך ביתך, ותמיד שהחיוך לא ייפול ולא ירד מפניך לעולם אמן. קהל קדוש, רמת גן היקרים, כל השיעור הזה קודם כל בתודה וברכה להצלחה. אז שרון ואיציק שאולי, השם יברך אתכם בכל מכל כל אמן ואמן, שמקדישים את השיעור הזה כולו לעילוי נשמת האמא רותי בת נג'יה, שתהיה נשמתה צרורה בצרור החיים, אמן ואמן. קהל קדוש, כל פעם שאני יוצא לדרוש כל דרשה, כל שיעור, אני גם מתרגש מחדש, מודה, ואני גם מכין את עצמי מחדש לעוד שיעור, לעוד נושא, לעוד משהו שגם יעניין, יסקרן, וגם ייתן תשובה ומענה לבעיה. כי אם לא נדרוש על בעיות שקיימות, לא נדע ולא נוכל לפתור אותן. יש לנו מושג ביהדות שנקרא סור מרע ועשה טוב. אנחנו יודעים שיש הרבה רע ורוצים להפחית את הרע. יודעים שיש לא מעט דברים שהם לא קלים ולא פשוטים, ומנסים להפוך אותם לקלים ופשוטים יותר. היום אני נוגע בנקודה שנגעתי בה בכל כמעט 11 שנות ההרצאות שלי בארץ ובעולם. נגעתי בזה פעמים בודדות, יחידות, נגעתי. אבל אני רוצה לגעת בזה עוד נגיעה קטנה, עוד נגיעה חשובה. כן, דיברתי פה בתל אביב בשיעור שחלקכם היה קצת מהנושא הזה. אבל אתמקד היום בנושא הזה בעיקר כי הטלפונים שאני מקבל, השיחות שאני מקבל, המיילים ששולחים לי, האנשים הקרובים אליי שסובלים מהדבר הזה, זה כבר נהיה מאוד חורה לי. יכול להיות שאצל חלקכם הבעיה הזאת לא קיימת. שי אהוב שלי, יכול להיות שאצלך בבית אין את הבעיה הזו. יכול להיות שאצלי בבית אין את הבעיה הזו. אבל הבעיה הזו קיימת מבריאת העולם עד סוף הדורות. בעצם אני בא ואומר את לשון הגול מווילנה עליו הקודש קודשים עליו השלום, אומר שמי שיתקן את התיקון הזה הוא בעצם מתקן את התיקון הגדול ביותר מאז בריאת העולם. הנושא שלנו היום זה לדבר על נושא לא קל, במיוחד לא לי, אבל נושא מאוד חשוב, וזה מלחמת אחים. ואני לא מדבר על אחים בחוץ. אני לא מדבר על מה שקורה ברחובות, בכבישים, בהפגנות. אני מדבר על אחים ממש. אחים מבית. שתדעו לכם, אני לא רק נותן את השיעור ואת הנושא, אני גם נותן פתרון מהתורה איך להינצל מזה. כי אם תסתכלו על כל התורה, אתם תראו, מחנה משותף לכל איש מצליח, לכל אדם מצליח, יש מחנה משותף אחד. אי אפשר שהוא יהיה מצליח ומבורך, אם אין לו פרגון לאח שלו. רחל פרגנה ללאה, קודש קודשים היא. אפרים ומנשה פרגנו אחד לשני, כל הזמן ברכים את הילדים בשמם.
יוסף ארגן לאחיו למרות שמחרו אותו. והיא יוסף איש מצליח. משה פרגן לאהרון ואהרון למשה. וגאלו את עם ישראל ממצרים מיד פרעה. אם אתה רוצה לראות אדם מצליח, מבורך בתורה, אם אתה רוצה גושפנגה, הלכה למעשה, מהחיים שלי אני אומר לכם, אולי יש, אתם יודעים, יחיד ורבים הלכה כרבים. יש רוב ויש מועט. יש יוצא מן הכלל בכל כלל. אבל אני לא כזה זקן וגם לא כזה צעיר. מהחיים ראיתי שאח שלא יודע לפרגן לאח שלו, הוא בחיים לא יכול להצליח בחיים שלו. אבל אח שמפרגן לאח שלו, גם אם אח שלו מחזיר לו רעה לטובה שלו, האח המפרגן הוא תמיד אח מצליח. תזכרו את זה. שיהיה לכם מושג יהודי, מושג ביהדות חרוט בתוך הלב והמוח. אח שלא יודע לפרגן לאח, זה אח קנאי שלא יכול להצליח. ואם הוא מצליח, ההצלחה שלו זמנית. ההצלחה שקרית. תדעו את זה. היום בדור הזה, אם יש סבל היום ונורא בבית, יותר מכל מה שאנשים סובלים, זה מאותו משפט, מאותה גמרה בסוטה, שבעתיד לבוא שיבוא משיח, אויבי איש, אנשי ביתו. שהאויבים היום הכי גדולים באים מהבית שלנו. אני כשנכנסתי, ביקשתי מהרב שוקרון המתוק והאהוב, אם הוא יכול להביא לי חומש בראשית, וקיבלתי. כבר בפרק ד' מסופר על האדם הראשון שנברא מאדם. זאת אומרת, האדם היה בריאה של הקדוש ברוך הוא. חווה הגיעה מהצלע של האדם. אבל בריאה שנבראה מזרע, זה היה קין. קין זה הזרע הראשון בעולם שנולד מבריאת האדם. תולדה של אדם. ואותו קין אומרת התורה הקדושה, אני מקריא לכם את לשון התורה, והאדם ידע את חווה אשתו, ותר ותלד את קין, ותומר קניתי איש את וכו' וכו' וכו'. מפה אתה לומד שהלידה הראשונה בעולם, מי נולד מהלידה הראשונה בעולם? קין. הלאה. ותוסף ללדת את אחיו את אבל, ויהי אבל רואה צאן, וקין היה עובד אדמה. שימו לב, שני אחים בעולם. כל העולם שלהם. אין עוד. שניים על כל העולם. אחד רואה צאן, אחד עובד אדמה. אומרת התורה הקדושה, ויהי מקץ ימים ויבוא קין, וכו' וכו' וכו'. ויום אחד, ביותם בשדה, ויקום קין אל הבל, אחיו, ויהרגהו. אומרת התורה, יום אחד, קם קין ורצח את הבל אח שלו. יש פה שאלה שצריך לשאול אותה, שאסור לפספס אותה. אסור לפספס את השאלה הזאת. שני אחים. אין עוד אנשים בעולם. הבנים של אדם הראשון. כל העולם שייך לכם. אתה כל האדמות שייכות לך, אתה כל הצום שייך לך. חצי שלך, חצי שלך. למה קמת והרגת אותו? אומרת התורה, כל הסיבה לרצח הזה, הרצח הראשון בעולם, זו הייתה קינה. קין קינה באבל. אומרת התורה, עד איכן יכולה להגיע השפלות של אדם בעולם? עד רצח של אח רוצח אח? מתוך קינה. יכול להגיע לשפל המדרגה. זה לא בית שלו, דירה שלו, חצי עולם שלו. וחצי של אח שלו. לא, אני לא יכול להסתדר עם זה של אח שלי, אולי טיפה יש יותר, או אני נתתי משהו לקדוש ברוך הוא, והוא נתן משהו כזה, את שלי הקדוש ברוך הוא פחות קיבל, את שלו פחות קיבל. אני לא נכנס לכל הסיפור של קין והבל, כולכם יודעים. אני בדע לי שהרב לימד לכם פה את הסיפור הזה ואת הפרשה הזו אלפי פעמים. ידוע, הוא הביא מנחה, ואני לא נכנס לזה, אני נכנס רק לסוף, לתכלית. אח רוצה אחך, על מה? על קינה. ומפה קל קדוש, רמת גל, אני מתחיל את השיעור שלי.
מלחמת אחים קראתי לשיעור הזה. מלחמת אחים פשוטו כמשמעו. אומרת התורה, אין מלחמה קשה יותר בעולם ממלחמת גוג ומגוג. ואומרת הגמרא בברכות זין בית, אמר רבי יוחנן משום רבי שמעון בן יוחאי, קשה תרבות רעה בתוך ביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג, שנאמר על דוד המלך, מזמור לדוד בבורחו מפני אבשלום בנו. רבותיי, מה שעכשיו קורה בעזה, מה שהיה בשביעי לאוקטובר, מה שהולך להיות עוד רגע בצפון, מה שהולך להיות פה בכל המדינה, מה שהיה במוצאי שבת מאיראן, זה לא גרם ממה שנחווה במלחמת גוג ומגוג, לפי תיאורה של הגמרא הקדושה. ועל פי כן, ועל פי כן, ולמרות, אומרים רבותינו, קשה תרבות רעה בביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. ואני שאלתי שאלה, מה זה תרבות רעה בביתו של אדם? רבנו אהוב, לפי לשון הגמרא בן יעקב, אם זה המהרש"א המאירי ויתר המאות ואלפי המפרשים הקדושים שלנו, אז תרבות רעה בביתו של אדם זה בן משיב רעה לאבא שלו. זה תרבות רעה. אישה מאמללת את בעלה, זה תרבות רעה. בעל מתאכזר לאשתו, זו תרבות רעה. אבא מתנכל לבן שלו בתוך הבית, זו תרבות רעה. הילדה יוצאת, חס ושלום, פרקה עול, זו תרבות רעה. זו תרבות רעה בביתו של אדם. כל תרבות שאינה על פי דת ומסורת ישראל, זו תרבות רעה. תרבות ודת ישראל זה כיבוד הורים, הדרת פני זקן, עושים כבוד לאח הגדול. זה תרבות עם ישראל, זה תרבות היהודית, זה התרבות שלנו. מה זה תרבות רעה? כל שאינה דת ישראל ומסורת העם היהודי, זו תרבות רעה. והרעה שברעות, שעליה נכתב בגמרא, זה אותה רעה שקיבל דוד המלך בתוך ביתו, שאבשלום רצח את בנו. אבשלום רצח את אח שלו, את הבן של דוד. על זה אומרת הגמרא, זה יותר קשה ממלחמות שיש לנו עם כל העולם. זה שהילדים שלך בבית הורגים אחד את השני, שהם לא מסתדרים. אין תרבות יותר קשה מזה בכל העולם. למה? כי גבר יכול להחליף אישה, אישה יכולה להחליף גבר. הרבה יכולים להחליף אחד את השני, לא עלינו. אבל אבא לא יכול להחליף את הילדים שלו, הוא אוהב את כולם. הוא רוצה את כולם מסתדרים. ושאחד רוצח את השני ואחד מקנה לשני, זה אבא הכי מסכן שיש בחיים. ולא מצינו מסכן שבמסכנים, אומלל שבאומללים, מאבא ואמא, שבניהם מאוהבים נהיו אויבים. אין יותר מסכנים מהורים שהילדים שלהם אויבים אחד לשני. אין יותר אומללים מזה בכל העולם. מאדם שכל החיים נתן וגידל ועשה וטיפח, והילדים שלו אוכלים אחד את השני, אוכלים אחד את השני בבית. אתם יודעים, יש לי הרבה עורכי דינים קרובים אליי. כפרה על עבוד את דודוב, וכן שוק שלנו, חן גרינברג. ועוד, יש לי עוד, ברוך השם, הרבה מכרים. אומרים לי רבנו, התיקים שלנו מפוצצים, אנחנו מפוצצים בעבודה, מלא תיקים. הוא אומר, תבוא לבית משפט, תיקים של בעל טובי האישה, אישה טובת בעל, ילדים כבר טובים הורים, הורים טובים ילדים, הכל תמצא. הוא אומר, אבל רוב התיקים בבית משפט, רוב התיקים זה אח טובי אח. אחים טובים אחים. ישב אחד עורכי דינים שאני מכיר, לא רוצה להגיד את שמו, ישב עם אחד האחים שקצת מכיר את השיעורים שלי, שאני בא לאיזה עיר, אמר לו, כפר עליך, גם אתה צודק, תחכה שההורים ייפטרו, אל תתבע את אחיך. חכה. לפחות עוד אחרי מותם, למה בחייהם?
היום צריך להתחנן לאח, לא לתבוע את אח שלך. איזה דור הגענו. אומרת התורה הקדושה, למה יוסף, וזו השאלה, למה יוסף, מי שאל את מי? העוד אבי חי? מי שאל את מי? אז השאלה, למה יוסף שואל את האחים שלו? אבא שלנו חי? זו שאלה. אבא שלנו עדיין נושם? זה מה שואל יוסף את האחים שלו. העוד אבי חי? אבא שלי יעקב עדיין נושם? אומרים רבותינו, ויוסף לא ידע אם אביו חי? ודאי שידע שהוא חי. אז למה שאל? אומרת הגמרא ללמדך, שתלמד, שצדיק יודע בתוך נפשו שמתי שהאחים בוגדים באחים והורסים את האחים, אבא לא יכול לחיות עם זה. לכן לא היה בטוח שעדיין יעקב חי. לכן שאל, עוד אבי חי? אבא שלנו שרד את זה שזרקתם אותי? אבא שלנו עדיין שמה, נושם, חכה לי. הוא שרד את זה? כי בהיגיון צדיק לא יכול לשרוד. איך המדרש אומר? ישב האדם הראשון, תקשיב איציק, אהוב שלי. תקשיב חיים שלי. כך אומר המדרש. ישב האדם הראשון ולא ידע לקבור את בנו. כך אומר המדרש, לא ידע לקבור אותו. עד שבא העורב ולימד האדם הלכות קבורה. ראה את העורב איך קובר את העורב, וככה למד הלכות קבורה. תקשיב אהרון, ועל זה אומר המדרש, בכה האדם הראשון. אומרים רבותינו, לא. בכה האדם הראשון, לא כי לא ידע לקבור את בנו. כי אמר, אוי לי שמזרי יצא רצח, שהבן שלי הורג את הבן שלי, מה יהיה לעתיד לבוא, מה ילמדו מזה אלה שיקראו את הסיפור הזה. על זה אני בוכה. אם אני יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, תולדה ראשונה הבאתי את קין, והבן שלי קין רוצח את הבן שלי אבל, מה אחריהם יהיו בין האחים? על זה בכה האדם הראשון. מה הולך להיות פה אחרי הילדים שלי? סליחה שאני אומר את זה, אבל מי שיש לו אח, שאח שלו אוהב אותו ושומר עליו ומגן עליו ומפרגן לו, אל תראו את זה מובן מאליו. זה בדור שלנו, זו שחייה בפיס, זה שחייה בלוטו. אם יש לך אח מפרגן, אח אוהב, אח מגן, אח שומר, אח דוחף קדימה ולא דוחף לתהום, תשים לעצמך נקודה אבי ירוק, זכיתי בלוטו. אני כל כך אוהב אתכם, רמת גן. אנשים אומרים לי, מה איך הילדים שלי ככה? אני אומר להם, כפרה עליך. אדם הראשון, מישהו היה יותר צדיק ממנו, יושב בגן עדן, מאכילים אותו, סינר מזלג וסכין, חותכים לו סטייקים של טומהוק. סינטה עם מלח ופלפל. מלאכים מאכילים אותו. מי אתה? מה אתה? אתה צריך לדעת, אני אעשה את שלי, והקדוש ברוך הוא יעשה את שלו. אחד הדברים הכי טעות שיש להורים, זה הם מטטים מתחת לשטיח את הגועל נפש של אחד הילדים שלהם. זה המחלה הכי גדולה שיש להורים היום. הוא יודע שהבן שלו בעייתי, הוא לא יגיד לו. הוא יגיד לך שלו אין דבר, תבין אותו, הוא ככה. במקום לטפל במחלה של הילד, במקום ליישר את הילד, להניש את הילד, להגיד לילד שעושה לו נכון, אתה לא עושה נכון, להעמיד אותו במקום, הם רוצים לטטות מתחת לשטיח. דו לכם להורים, ואני אומר את זה, ההורים לא אשמים, רבנו. אבל מי שקצת למד בספרים הקדושים שלנו, יודע שבדור שלנו להורים יש הרבה הרבה הרבה, להורים שלנו יש הרבה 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 משקל בזה שהילדים לא מסתדרים. כי שאתה שם מתחת לשטיח, יום אחד יוצאת חולדה גדולה. הורים צריכים להעמיד את הילד במקום. פגעת באח שלך, תתנצל. פגעת באחותך, תתנצל. לא להגיד לאחות אין דבר, תבינו, הוא כזה. הוא כזה, השארת אותו כזה. הפכת את אחותך, את הילדה שלך למסכנה, ואת הבן שלך לעבריין בבית.
לא, תעמיד את הבן שלך, תגיד לבן שלך, אתה לא בסדר, זה אח שלך, הקטן, הגדול, תיזהר פעם אחרונה. לא, מה הם עושים? מרחמים על ההוא, עזוב, תבין אותו, אתה יותר בסדר, עזוב, עזוב אותו, עזוב אותו, עזוב אותו, שמה, עזוב אותו, וזה גודל מניה, זה נהיה מפושע קטן לפושע גדול. הורים צריכים להעמיד במקום את הילדים שלהם באותו רגע. לא לחכות, לא לייפה, לא לעשות את השחור לבן, ולא את האפור ורוד. להעמיד את הילד במקום, זה אח שלך גדול, תכבד אותו. ככה מחנכים ילדים. היום בדור שלנו, לא, אל תגיד לו, הוא ייפול מזה, הוא ייקח את זה קשה, הוא יבכה. עדיף שהוא יבכה עכשיו על הטעות שלו, מאשר שכולם יבכו מזה שלא ימת אותו במקום על הטעות שלו. אתם יודעים, כמה אנשים באים אומרים לי, אח שלי מקנה לי, שונא אותי. אמרתי לו, וזה תמיד היה ככה? הוא אומר לי, כן, אמרת את זה? ההורים שלך ראו את זה? כן, ומה הם עשו? אין דבר, אתה הגדול, תמחה לו, תבין אותו, תלטף אותו, עזוב אותו, הוא לא מסכן, הוא לא זה, זה. לא יניש אותו אף פעם? אף פעם. בגלל זה הוא נהיה כזה. מתגיגון נהיה תמנון. מצפרדיה נהיה, נהיה תנין. אם אתה אוהב את הילדים שלך, חוסך שבטו, שונא בנו. לא אמרתי לך להרביץ, לא. אבל תעמיד אותו במקום, תעניש אותו. אתה לאחים שלך תשמור. אתה לאחים שלך תתרום. אתה לאחים שלך תפרגן. כמה אבא מטומטם, סליחה על הביטוי, מטומטם, שרואה בן לא מפרגן לבן שלו. שאח לא מפרגן לאח. והוא אומר, לא, בסדר, הוא כזה, מה לעשות? אין דבר כזה, הוא כזה. אתה תפרגן לאח שלך. אם לא תפרגן לאח שלך, אתה לא, אוי ואבוי לך. אתה רואה עץ עקום בבית, יישר אותו. מה עושה גנן שמביא עץ חדש הביתה? שם לו מקל. שם לו הזיכונים. שהוא גודל ישר, הוא משחרר את המקל. העץ כבר ישר. הוא לא אומר לו ככה בעץ. אתם יודעים כמה ילדים סובלים בבית שלהם, מאח שלהם? איש, לא זר. אח. אתה רואה, אנשים זרים מגנים על זרים, על אח שלו הוא לא מגן. מישהו ידבר על מישהו בחוץ, הוי ואבוי, תיזהר. דברים על אח שלו, אל תיזהר, הכל בסדר. הצער הגדול ביותר שמצינו בדורות שבא בו משיח, זה הצער של גידול בנים וחינוך ילדים. ובמיוחד על מלחמת אחים שבביתו, שגרועה היא מגוג ומגוג. איזה מסכנים ההורים האלה. 22 שנה יושב באבלות, בצער. למה? כי אחים לא הסתדרו עם האחים. אתה יודע מה זה 22 שנה אין אירועים, 22 שנה אין שמחות, 22 שנה אין יין, 22 שנה אין חגים, 22 שנה לא רוצה בגדים חדשים, 22 שנה לובש שק. כי אחים קינו באח אחד. כי אחים נחלכו על איזה אח. המדרש אומר, היו בן ליעקב, יעקב נולד לנו בן. מזל טוב. אתה לא שמח? לא. אבא, אנחנו יש לנו איזה... לבריאות, תהיו בהצלחה. מה קרה? לא שמח. למה? זרקתם את הבן שלי לבור. הרגתם את הילד שלי. אומרת התורה, שלום, שלום לרחוק. אחד המפרשים אומר, הסמגום, אומר, מה זה שלום שלום לרחוק? הוא אומר, בדור שבא בו משיח, אנשים ייתנו שלום לרחוק, לקרוב לא ייתנו. הוא יעשה שלום לזר, לאח שלו, לא שלום. הוא יחבק את זה שאף פעם לא הזמין אותו, אבל את זה שהאכיל אותו כל שבת, ועשה לו מנגלים על האש, הוא לא אומר לו שלום. לאיזה דור הגענו? אני לא בא לרדת על הדור הזה, אני בא להגיד עובדות כדי שעוד מעט נלמד איך לתקן.
אבל תזכרו, מי שרוצה להצליח ולא להיות בסוף אדם מסכן, פרגנו, פרגנו. קראתי לכם את זה בהתחלה, רחל שפרגנה ללאה, לא עזב אותה הקדוש ברוך הוא עד ששמה לא ישכח לדורי דורות. אפרים ומנשה, אנחנו מברכים כל ערב שבת את הילדים, שם ידיים על הראש, יברכך, ישמחה אלוקים כאפרים כמנשה. למה? פרגנו אחד לשני. ואי יוסף איש מצליח, לא נאמר על השבטים מצליח, על יוסף נאמר מצליח, למה? כי יוסף ידע יש בהם צער על מה שהם עשו לי, אני אמחל להם. אני הגדול מהם, למרות שאני קטן, אני הגדול מהם. יוסף שאלו אותו, יש לך אח? בטח שיש לי אח. מה השם שלו? כמה שמות הוא נתן, אה? על היופי של יוסף. זה שהכניס, בא איתו לחופה, כן, כל העשרה שמות. אמרו לו, מה זה כל השמות? אמר, זה שמות של אח שלי יוסף. הוא תמיד ליווה אותי והיה שם בשבילי. זה אח שלי. ככה אתה מעריך אותו? נתת לו 10 שמות? 10 שמות? אמר לו, כן. יאללה, יוסף, אתה מיוחד, אתה יודע להעריך אנשים טובים. אתה מצליח, אתה. אתה תהיה מלך בכל העולם, אתה. אתה מבירה עמיקתא לאיגררא, מה אני אעלה אותך, אומר השם. למה אתה יש בלב שלך? יש לך רק לתת, אתה לא קנאי מסריח. היום אח מצליח, אח שלו, מלכלך אותו. אח אחד מצליח, האח שלו מקנה בו. יש לי אנשים היו שותפים בעסק. לא משנה מה הסיבה. חתכו את העסק לחצי, הוא פתח פה, הוא פתח מולו, כביש מולו פתח עסק. לא משנה איפה, לא רוצה אפילו לרמוז. אנשים, שני אחים, לא 100. רבנו, שני אחים. היה להם עסק קטן, כמה מטרים, מצליח, עושה מיליונים. הבנתי שאבא נפטר, לא. לקחו את העסק, חתכו אותו, זה נשאר פה, זה עבר ממולו. אה? לא, בלי שמות. להוריד את זה בעריכה. לא, אני לא רוצה שמות, לא רוצים לפגוע באף אחד. אבל אתה צודק, זה המקום. אני הייתי מעורב בסיפור הזה. אני הרבבו אותי בסיפור הזה מישהו, ואמרתי, תקשיב, אני לא רוצה לשמוע על דברים כאלה, אמר לי, להוריד את זה בעריכה, ליאור. תזכור את הדקה, להוריד את זה בעריכה. אני, מישהו בא, אמר לי, תקשיב, זה היה בודקה? מיליונים. הלך האבא, סכסוך בין שני אחים. כביש אחד מעבר, גדר, מפריד, פתח עסק מולו. שני אחים, רבנו, אתה קולט? על מה? על מה שהם משאירים כאן? לכן אומרת התורה הקדושה, מי שרוצה להינצל מהמלחמה הזו של קינת אחים, ילמד על מידת הקינה שהארורה היא בליבו של האדם. יש לכם פה את הרב שוקרון המתוק. תאמינו לי, ודאי לי שיש לכם פה שיעור קבוע וכו'. אני אומר לכם, תלמדו על המידה של הגאווה הסרוחה. על מידת הקינה, פתחו אורחות צדיקים, מסילת ישרים. פתחו ספרי מוסר על הקינה. לא נותן את הקינה כלום, מורידה אותך לשאול. אתה אדם קנאי, אדם מפחיד. אך קנאי, הלכו לך על חיים. לכן לפעמים באים להם סיפורים, ישב אצל המשרד הזה מישהו, תקשיב איציק. לפני תקופה, בא אליי למשרד מישהו, אמר לי, רבנו, אתה מכיר אותי, אני ואתה גדלנו ביחד. גדול ממני בזה 4 שנים. אמר לי, בי נשבעתי, הרב, בי נשבעתי, אני נשבע. הוא אומר, אני אסור לי שווה, אני נשבע. תשאל את השני אחים שלי האחרים, מה לא נתתי לו? פרגנתי לו, קידמתי אותו, צ'יפרתי אותו, שילמתי לו חובות, אם מישהו דיבר עליו, שברתי לו את הראש, לא דתיים. אדם חילוני. אמרתי לו, אני מאמין לך, אמר לי רבנו, רק מישהו פתח עליו את הפה? סליחה שאני אומר לך את זה, כן? השארתי אותו בלי שתי שיניים קדמיות. שתי שיניים קדמיות. נכון, יש שפן עם שני שיניים קדמיות. הוא אין לו את השפן. אומר אח שלי, בן 35, אני לא יודע, יש בינינו שני אחים הבדל, הוא הקטן, אני הגדול. אני אומר, בן 50, רבנו. הבן אדם הזה, אני קידמתי אותו, אני נתתי לו, אני
הכל עשיתי למענו. חובות שילמתי לו. אשתו, אין למה לקנות בגדים? קחי 5,000 קנים בגדים. אמרתי לו, הוא אומר לי, ואני בא לאיזה מקום של איזה עבודה, ונותן הצעת מחיר, ומסתבר שגם הוא בא לתת הצעת מחיר גם שם. אני קידמתי אותו, רבנו, אני קידמתי. אני קניתי לו את החומרים, אני קניתי לו את הארגז כלים, רבנו. את הקונגו 5 קילו של מקיטה, אני קניתי לו. אמר לה בלבטית, אמר לה גברת, אמר לה, תקשיבי נשמה, קיבלת הצעת מחיר, אמר לו, הראה לה את הצעת מחיר, מה אמר לה להצעת מחיר שלו? אמר לה, תראי, אני אגיד לך את האמת, אני מכיר אותו. אולי המחיר שהוא נתן לך פה זה זול, אבל את שלמי על זה ביוקר. עכשיו, מי היה שם? מי שסידר לה כמה אנשים שיבואו את הצעת מחיר. המישהו הזה חבר של האח הגדול. אמר לו, אני לא האמנתי, שאח שלך רואה את הצעת מחיר שלך, עם השם שלך, ואומר לה, תשלמי על זה ביוקר. הוא אומר לי, הרב, ירד לי מסך שחור לעיניים. הוא אומר, לא זרה לכלך עליי, אח שלי, אח שלי, זה שקידמתי אותו, הוא רוצה להפיל אותי. מי שלמד במדרשים יודע, דור אחרון זה דור שאנשים באים להרים אנשים ושהם מרימים אותם, שהוא כבר מרים אותו, הוא כבר יוצא מהמים, אחרי שהוא כבר יצא, הוא נותן לזה שהוציא אותו משיכה והוא מפיל אותו למטה. זה יהיה הדור שלנו. אין מי שיציל את מי שיציל, אומר המדרש. שהניצל קובר את המציל. זה יהיה הדור האחרון. דור כזה עגום. שזה שעזר לך, אותו אתה מפיל. היום בחור שאני מאוד אוהב, אני לא יודע, אני בלי משקפיים, אבל אני לא חושב שהוא כאן. מאוד אוהב אותו כפר עליו, איש שאני אוהב מחולון. יש לו חבר, הוא סגר לו חובות, יש לו הוא כתב לי הודעה, כמעט בכיתי. סגר לו חובות, סגר לו זה, שילם לו זה, היה איתו בגירושים הקשים, היה, עזר לו, תמך בו, מה לא עשה לו? הוא אומר, גם בעבודה שהוא עבד איתי, קידמו אותו, קידמו אותו, קידמו אותו. היום בבקר הוא קיבל, אומר לו, בוא אלה, יושב רגע. תשמע, אתה לאחרונה, אני לא מצוכן בניח שאתה מה. אמר לו, פלוני, שכחת עם מי אתה מדבר? אמר לו, אני לא רק ששכחתי, אני גם אומר לך, תמצא עבודה חדשה. הוא אומר לי, הרב, אני אמרתי, אתה צוחק איתי, בדיחה, וואלה. סידרתי לך את העבודה, שילמתי לך את החובות, תמכתי בך בגירושים, תתתי לך את האשראי שלי שתגייץ, שלא היה לך שקל לאכול. אתה אומר לי, אמצא עבודה חדשה, מה אמר לו? השיחה הסתיימה. פיתר אותו. לכן קהל קדוש, אהוב שלי, טוב, מה אני רוצה ממכם אחרי כל השיחה הזאת? לא הרבה כפרה לכם. שתם מזהים שיש אח שמקנה בכם? ראו, זרתם. שמרו מרחק. הקדוש ברוך הוא לא סתם אמר ללוט, לך לך, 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 לך. לך לך פעמיים זה 100 בגימטריה. אתה רוצה לחיות 100% נקי מרשעות ופשע? לך לך מאנשים קנאים. לך לך מאנשים שעשו לך רע. אל תהיה שם. אח שלי, לא אח שלי, תאמינו לי. היום לצערי, אני אומר את זה, לצערי, הרב שוקרון, מכילה. היום המים הרבה יותר זקים מדם. תמחלו לי. היום אתה מצליח, החבר שלך, הזר הזה, שאין לו קשר דם איתך, הוא ישמח בשבילך יותר מזה שיצא מהבטן של אמא שלך. איך אמר לי איזה בן אדם, בנה בית עכשיו. כן, ליד רחובות באיזה יישוב. אמר לי, רבנו, אני 1.5 שנה בונה בית. שמתי שם 7-8 מיליון שקל. ביקשתי כמה פעמים מאח שלי, בוא תראה את הבית, בוא תסע. כל פעם יש לו תירוצים. הוא אומר, אני כמעט 2 שנים בונה בית, אח שלי פעם אחת לא בא להגיד לי, איך הבית, לראות את הבית, פרגן. הוא אומר, אבל יש לי את הפלוני הזה שעובדתי בעבודה, היינו עובדים ביחד בעבודה, מסיימים את העבודה, היינו ממשיכים בעבודה שם, זר, מים.
לא דם, לא אח שלי, לא בן דוד שלי, זר. מכיר אותו מהעבודה. נכן, קהל קדוש ואהוב שלי, רמת גן, אומרת התורה הקדושה, מי שרוצה להינצל מאחים כאלה רעים, אל תיפגעו, תקשיבו לי, אל תיפגעו. אני יודע שבדור הזה יש הרבה אחים שסובלים מאחים, כמעט כולם. אני אומר לכם, אל תיפגעו. תסגלו לעצמכם עיקרון אחד, אני לא יהיה כמוהו. אני לא יהיה הוא. הוא כזה, זה בעיה שלו. שמרו מרחק מאחים כאלה. הם לא יעריכו אתכם אף פעם. הם יקנו בכם כל פעם, כל הזמן. זה לא השבטים. עשו טעות פעם אחת, תצטערו על זה כל החיים. יוסף הבין את זה, הוא מכה להם. היום מאחים כאלה, אתה עושים לך רע ורע ורע, ואתה מוכל... הרע הבא מגיע בטוח בעוד מאה, עוד כמה שניות. אתם רוצים לנצל מזה? אל תהיו רעים. אל תהיו כמוהם. תתרחקו. אתה חושב שהקדוש ברוך הוא לא יודע מה הוא כותב? הקדוש ברוך הוא זה. אדם קובר אח, יושב 30, אבלות 30 ימים. אח הלך, אבלות, שולחן ארוך, כותב 30 יום. הורים וילדים שנה. למה? למה? כי הקדוש ברוך הוא יודע שאח קובר אח, בוכה יום, יומיים, אם בכלל, ושוכח, נגמר הסיפור. חוזר לחיות. הורים וילדים, לא, זה לא ככה. מה, המשנה לא יודעת מה כותבת שי? טוב שכן קרוב? מאח רחוק? למה? אומרת הגמרא, לא, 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 משוגע. שלא תחשוב שהגמרא, שהמשנה התכוונה אתה גר ברמת גן, ואח שלך גר בשדרות. לא, לא, לא לזה התכוונו. והשכן, לא, לא לזה התכוונו. אומרת הגמרא, לא, שלא תחשוב שזה הכוונה, מה פתאום? טוב, שכן קרוב. מי זה השכן הקרוב? הזר שתמיד רוצה בקרבתך, והוא מקרב אותך, והוא, תמיד הוא קרוב אליך, אם קר לך הוא מחבק אותך. הזר, מאח רחוק. מאח שתמיד, דוחה אותך, וסולד ממך, ומקנה בך, וכל הזמן רוצה שתתרחק, ושתלך, ושתיפול, רחוק. אומר המשנה, טוב שכן קרוב מאח רחוק. עדיף לך זר, קרוב, אבל קרוב אוהב, מאח. מאח שמשחק אותה, והוא לא אח. זה הדור שלנו. זה הדור שלנו לצערי. לכן אם יש לכם אח טוב, תחבקו אותו, תחבקו אותו. אני אומר לכולכם פה, אם יש לכם אח טוב, אל תעזבו אותו. אם יש לך אח טוב, תילחם עליו. אם יש לך אח טוב, תן לו חיבוק ונשיקה ונשק לו את הידיים אם יש לך אח טוב. היום בדור שלנו, אח טוב, זה לא מובן מאליו, זו מתנה הכי יפה בעולם. ואל איזה אחד מוטי, ואתה יודע, נפל על הלא נכון. אמר לי, אתה מבין רבנו, אני עובד 8-9 אלף שקל בקושי, בקושי שורד, ואח שלי עשיר, מיליונר, בונה פה, בונה שם, בונה שם, בונה פה. איפה, איזה, מה אתה מדבר איתי זה, כמה אתה צודק, אמר לי. אין על השיעורים שלך, אמר לי, אין. אמרתי לו, תגיד לי, אתה מוכר לי, אמרתי לו. אתה יודע מי זה אח שלי, מי זה אח שלך, פלוני אלמוני. וואלה, כן, אני לא פרייר. קשרתי לאח שלו פלוני, אמרתי לו, תקשיב לי. אני שמעתי לשון הרע גמור. לא רציתי להיכנס בו כי זה אח שלך. אבל יש לי שאלה לך, אני חייב לשאול אותך. מה הסיפור איתו? אמר לי רבנו, זה אח שלי הקטן בשנתיים. זה מגיל אפס, בטלן, לא עובד. זה את האוטו של אשתי נתתי לו, את האוטו שלי נתתי לו. את הבגדים שלי נתתי לו. חובות שילמתי לו. קידמתי אותו בכל מקום, עשה לי בעיות. נפל, אימורים, שילמתי לו. לקח הלוואות בריבית, שילמתי לו. הבן אדם הזה, 30 שנה, אני רק משלם עליו. ו?
ויום אחד הוא אמר לי, שהוא קצת היה למעלה, מה אמר לי? הוא אמר לי, דע לך, אתה בחיים לא דאגת לי. ויבוא יום שאני אהיה יותר ממך. אני לא צריך אותך יותר. ואני נשבעתי שאחרי כל ה-30 שנה האלה אני מוחק אותו. והוא מאז שהוא אמר לי את זה, הוא רק נופל ונופל ואין מי שירים אותו. אמר, אתה יודע מה הוא אמר לי? ככה וככה וככה. אמר לי, זה מה שהוא אמר לך? אמר לי, רבנו, אני לזרים, אני עוזר. לאח שלי אני לא יעזור. קשר לאחים שלי השניים. אחותי ההיא, סידרתי לה שם. האח שלי, לגיס שלי סידרתי. לאח אני לא אסדר. אבל זה כפוי טובה. זה קנאי. ואחד כזה צריך לתת לו ליפול. כי אם להרים אותו, הוא בסוף יפיל אותך. הנה, אתה רואה? הוא קילל, לכלך עליי. כשאני רואה אנשים לא מצליחים, אני אומר לעצמי, אלא זה יש לו בעיה. כשאני רואה אנשים מצליחים, אני אומר, זה יש לו ברכה. מה הברכה שלו? כנראה שזה יודע לפרגן לאחים שלו. אתה רוצה להצליח בחיים, רמת גן? אתה תהיה בצד המפרגן. בצד שמפרגן לאח שלך. בצד שלא מקנה בהצלחה של אח שלך. ההפך, שמח בהצלחה של אח שלך. אתה תצליח בעצמך. אז לאח שלך יש. תגיד, תשתבח שם מולד, לאח שלי יש. איך אמר לי פלוני אחד בחדרה? שאח שלו בפנים אמר לו. לא מבין למה קיבלת הכל. לא מבין למה אתה קיבלת ואני לא. ולחבר משותף שלהם הוא אמר, וואלה אני מודה, היה בסטלה, מה אמר לו? אני מעדיף שלערבי יהיה ולא לאח שלי. מתוך הסטלה, שתה, אמר לחבר משותף, אני מעדיף שלערבי יהיה ולא לאח שלי. והקינה. אדם שאתה יודע שאתה קנאי לאח שלך, תטפל בזה. תטפל בזה. לא תטפל בזה, אתה תסבול מזה. לכן צריך לדעת יסוד גדול, יסוד גדול רבותיי, יסוד גדול. אדם שיודע שיש לו קינה כלפי מישהו, שיטפל במידת הקינה שלו. על אחת כמה חבר, לאח שלך, לך תטפל בזה, זה יפיל אותך, אתה לא תצליח בחיים שלך, אתה תיפול מזה, אתה תתרסק מזה, אתה תפגע בהורים שלך, אתה תרוס משפחה שלמה. למה? כי יש לך בלב ואתה לא מודה, יש לך קינה, יש לך חמץ שלא הוצאת. לפעמים אדם יכול לחשוב שהוא מושלם, אבל יש לו קינה בלב לאח שלו. זה יגמור לך את החיים. תוציא את זה, תעבוד על זה. תודה בזה, אני קנאי לאח שלי. לך תוציא את זה, לך תיגמל מזה. כי זה יפיל אותך, זה יעשה אותך אומלל. זה יגמור את אבא שלך ואמא שלך. זה יגמור את כל המשפחה שלך. חרה. ויום אחד זה יגמור גם אותך. כי אח שלך יום אחד יתפוס שכל. יחזיק את עצמו, יותר לא לעזור לכפוי טובה. וקנאי שכמוך. שתדעו לכם, יש לי בחור מצפונה קצת מגר ממני, אמר לי, יש לו אח? יציק, תקשיב. אמר לי, דע לך, ראיתי כופרים ואתאיסטים? איך הוא אמר לי? ניסו לשכנע אותי מיסיונרים לעזוב את הדת. ואף אחד לא הצליח כמו אח שלי. אמרתי לו, מה אח שלך עשה? אמר לי, אחי, על 40 שנה שעשיתי לו טוב, יחזיר לי רק רע. הוא גרם לי להוריד את הכיפה. אמרתי, תגיד, אח יכול לרצוח אח, ממה אתה מתרגש? הוא לא רצח אותך, אתה חי. אמר לי, הלוואי היה הורג אותי, היה יותר טוב. יודע מה הוא עשה לי? בגללו סגרתי עסק. כמה צריך להיזהר בזה? כמה צריך להתפלל על זה? כמה צריך שאני לא אהיה כזה? כמה צריך לתפוס מרחק מאח כזה? זה אנשים חולים, מוטי. אלון, זה אנשים חולים. לכן קהל קדוש, לסיום השעה המתוקה הזו איתכם. אני לא באתי לפה להגיד לכם סודות,
לא באתי פה לספר לכם חידושים, לא באתי לפה גם להרחיב לאף אחד, או חס שלום לעשות אתכם שתהיו רחוקים מאחים, לא, לא. אני באתי לפה להעביר נקודה, שלא תחשבו שהסכסוכים שיש היום והקינה שיש היום, היא נולדה אתמול. היא נולדה בבריאת העולם. הקינה בין אחים זה מהילוד אישה הראשונה שיש בעולם. אתם לא ראשונים, אתם לא חדשים, אתם גם לא אחרונים. רק תנצלו את הרגע להבין שהבנתם שיש לכם אחים קנאים, תתרחקו, תהיו חזקים, תלמדו לקח ותלמדו אחרים. שמאחים כאלה תופסים מרחקים. כי טוב שכן קרוב מאח רחוק. אני קורא לכם עוד מדרש אחד קטן, ותכף אני עובר איתכם למשהו מתוק שאפשר, אפשר אולי יהיה להוציא מהשיעור הזה, אולי, אני לא יודע, אולי. אומרת התורה הקדושה, שבת אחים גם יחד. מה זה שבת אחים גם יחד? למה נאמר שבת אחים גם יחד? למה לא נאמר שבת אחים, חברים יחד? למה דווקא שבת אחים? אומרת התורה הקדושה תשובה יפה. שבת, שבת, מזה, איך כותבים שבת אחים גם יחד? מלשון ישיבה. זאת אומרת שאחים יושבים ביחד, יש גם שבת שהוא מכה. אומרת התורה, מי שרוצה שבת אחים גם יחד, אומר מי שרוצה שיהיה ביניהם את הישיבה ביחד, שתמיד ידאג לעשות יחד. מה הכוונה? עכשיו לדוגמה, אדם עושה על האש. אתה יודע שלאח שלך אין. אז תזמין אותו. אתה עכשיו עושה איזה לא יודע מה. אתה יודע שלאח שלך אין. תדאג שגם לא יהיה. אומרת הגמרא, זה שבת אחים גם יחד. זה מונע ממך לקבל את כל המכות שיש בעולם. מי שדואג לאחים שלו, מי שדואג להושיב את האחים שלו בשולחן שלו, מי שדואג תמיד לשולחן של אח שלו, אומר הקדוש ברוך הוא, אתה תנצל מהשבט. לך שבט, עליך שבט לא ייפול. עכשיו תבוא תגיד לי, אבל אח שלי לא כזה. לא בעיה שלך. לא העניין שלך. אומרת התורה, גדול מי שמכבד את הוריו, בזה שמכבד את בניו של אביו. אתה רוצה לכבד את הורים שלך, תכבד את הילדים של אבא שלך ואמא שלך. זה כבוד גדול. לכן רמת גן, אהובים שלי, אני לא מבקש מכם הרבה. תתעלו על עצמכם בשיעור הזה. איציק אהוב שלי, אני אומר דבר כזה. לדעת שיש לי אח לא בסדר, או לדעת שיש לי אחות לא בסדר, חשוב לדעת. לדעת שיש לי אח שהוא לא כמוני והוא מקנה בי, טוב לדעת. אבל אל תשכח שיש לך אבא ואמא שרוצים אתכם ביחד. ואומרת התורה, ואם לא למענך, למען הורייך. שמי שעושה למענם על חשבון למענו, אומר הקדוש ברוך הוא, ביומו ייתן שכרו. אם אתה מתעלה על עצמך, ואתה אומר, אני לא עושה למעני, אני עושה למען שמח את ההורים שלי, אומר הקדוש ברוך הוא, אין כיבוד הורים יותר גדול מזה בעולם. כי מה אמרנו מקודם? העוד אבי חי? אבא שלי חי? למה אתה שואל? כי אבא שיודע שאחים זרקו אחים, ואחים בגדו באחים, אבא הזה אין לו חיים. מה כתוב? כיבוד הורים, בחייהם ובמותם. אומרת הגמרא בקידושין, כיבדת את ההורים שלך? אתה יודע מה הכבוד הכי גדול? שתכבד אותם שהם חיים. לכן הסוד, הסוד הגדול, למה יוסף מחל לאחים שלו? אחד הוא היה מאמין שהכל לטובה. ידע, כל דוד, רחמנא לטב אביד. אבל אומר המדרש, למה יוסף מחל לאחים? כדי לשמח את יעקב,
כדי לעלות חיוך ליעקב אחרי 22 שנה של בכי. אמר יוסף, אני לא מוכה להם רק למעני, אני מוכה למען אבא שלי. כי אם אבא שלי ידע שחזרנו להיות ביחד, אבא שלי יחזור לחייך אחרי 22 שנה של בכי. כן, כשניה, בסוף אני אתן לכם מה שאתם רוצים לשאול. לכן, קהל קדוש, אם אתם רוצים פתרון, קודם כל לגבי ההורים, תעבדו על המידות שלכם. תשתלטו על עצמכם. תגידו לעצמכם, לדעת, אני יודע. להבין מי מומה, אני יודע. אבל כמה שפחות יפגעו בהורים שלכם. כי להורים החיים נגמרים שהילדים מסוכסכים ומפורדים. לכן, מי שרוצה להתעלות על עצמו ולעשות כיבוד הורים מעל המעל שמעל להיות חסיד, יתעלה על עצמו בעניין הזה. דבר שני, אם אתה רואה שיש לך אח שיכול להתנקה לך והורים מצטערים, אם אתה לא יודע לעבוד על המידות שלך, תתרחק מאשר שתהיה קרוב ותריב. תתרחק, עדיף מרחק וגעגוע מאשר קרבה ושנאה. אין מה לעשות. צריך לדעת להתמודד עם החיים האלה. לשחק נכון במתרים. אבל כמה שפחות לפגוע בהורים. כי בסופו של דבר נכון, הוא לא בסדר, הוא לא צודק. אבל יש שם אבא ואמא שבשבילם הילדים תמיד צודקים, כולם בסדר. אל תשכחו את זה, גם לכם יש ילדים. גם אתם רוצים את כולם מאוחדים. תמיד תעשו עוד צעד למען ההורים. תתאמץ למענם, אומר השם, אני לא אחסיר ממך. תפרגן למרות שלא מגיע, אומר השם, אני לא אפחית ממך. מיוסף לא הפחתתי. הוא התעלה על עצמו, תדעתי מה זה? אח זורק אח לבור שימות, נכנס לכלא, נמכר לעבד, היה צריך להימחר לזנות. אח כזה אסור לו, הוא לא יכול למחול. אבל אמר, אני רוצה שמח את אבא שלי יעקב. וזכה יוסף, שנקרא איש מצליח, ששתי הבנים שלו אוהבים אחד את השני, אהבה גדולה. למה? התעלה על עצמו. למען מי? אמר, למען יעקב, אבא שלי. מה, הוא חי? אני רוצה שהוא יחיה. המדרש אומר, לא אני חס ושלום, שלא תגידו שאמרתי אני. המדרש אומר, אם חלילה יעקב לא היה שורד והיה נפטר, מהמחילה שמחל יוסף לאחיו, היה קם כמו בתחילת המתים. לכן אמר עוד אביחי, מהשמחה שיעקב היה רואה את האחדות, היה מתעורר מהמתים. נכון, אח שלי לא בסדר, מה אני יכול לעשות? אני צריך לסמוך שלא יצאתי טמבל כמו. אני צריך לסמוך שאני לא קנאי כמו. אני צריך לסמוך שיש לי ואין לו, או שהוא קנאי ואני לא מקנא. אני צריך לסמוך שאני לא כזה. מסכן הוא כזה, מה אני יכול לעשות? לתת לו את הצד השני שיפגע בי עוד פעם, אני אשתדל שלא. אבל מסכנים, אבא ואמא האלה, שאין להם חיים. מסכנים ההורים האלה. אין מה לעשות. אתה תתפלל להיות תמיד אח מפרגן. תמיד בפה שלך זה אח שלי. בסדר, אהובים שלי? אני מקווה שקצת, קצת, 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 קצת התחזקנו. אני מקווה שקצת, קצת, קצת הבנו. אני מקווה שקצת, קצת לקחנו מכאן, נכון, זה קורה, יש את זה, אבל יש גם פתרון לזה. מה הפתרון? לחשוב על אבא ואמא שלי. לחשוב על אבא ואמא שלי. לחשוב על הזוג הזה שלא עשה את זה בכוונה שיצא לו כאלה ילדים. מה הם השמים? נכון. תראה, כמו ש...
למזלנו, למזלנו צדיק שלי, המדרש... מה, מה? כן, המדרש תנחומה עונה על מה שאמרת, הוא נותן תשובה חדה, קצרה ופוגעת. והוא אומר את מה שאמרת בפשוט. הוא אומר, דווקא מזה אתה צריך ללמוד שהתורה רצה ללמדך שלעולם אל תהיה בטוח בעצמך, שלמרות שאתה יש לך הכל, או אתה מצליח, או אתה, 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 אל תחשוב אף פעם שעדיין אתה גדול יותר מהמידה הרעה שלך. לכן לא ניתנה תורה לישראל, אלא בשביל ליישר אורחותיו ומידותיו של האדם. למה ניתנה תורה? אחרי כל מה שראינו שהיה מבריאת העולם ועד מתן תורה, אמר הקדוש ברוך הוא, אני רואה איך התנהגו, אני ראיתי מה הם עשו, אני רואה מאיזה ריתך הם פעלו, ועכשיו אני אתן להם תורה כדי שילמדו איך לא לעשות את זה ולעשות נכון כזה. כדי שאני ואתה נשאף כאן היום, ואם לא הייתה דוגמה של קין והבל, אז היינו אומרים, מה זה? לא הגיוני שככה זה קורה. לא, לא, זה הגיוני, זה קרה, זה היה, רק לא למדנו מזה. איך היה השיעור? תודה מודק, על הכיף הקדיטה. איזה מתוק אתה. איזה עלוב אתה. איציק, איך היה השיעור? התחזקנו קצת, איך היה השיעור? כן? מישהו רוצה לשאול פה איזה שאלה? אני, אם הרב יתיר לי ברשות הרב שאני אענה, זה בסדר? אני משאיר לכם היום דבר אחד. שמישהו אח טוב בצד החיובי, שישאר טוב. ומישהו אח בצד השלילי, שיהיה מודע לעצמו, שהוא בצד השלילי, ויתחיל לתקן את עצמו. כי הוא יפיל את עצמו, את הסביבה שלו, את אותו אח שהוא מקנה לו, ויותר מכל את ההורים שלו. אף פעם לא מאוחר מדי. הרב יצחק לוי מברדיצ'וב, רבותם וסנגורם של ישראל, אומר, כל עוד הנר דולק, אפשר תקן. אתה יודע, אם היינו חושבים שזה מאוחר מדי, אז לא היינו קוראים את סיפור 12 השבטים. לא היינו קוראים את כל האחים שבאים לבקש סליחה מיוסף. גם הם הבינו שזה לא מאוחר מדי. ויוסף התעלה וסלח. ואתה יודע מי הרוויח מזה? כולנו. קשה לסלוח. קשה למחול. רוצה לשמוע סיפור? לא קשור לשיעור הזה. אני, לפני כמה שנים דרשתי דרשה באיזה מקום, אתה נכנסת שם, אתה לא בטוח שאתה יוצא. יש שם רק עבריינים. בסדר? נתתי שיעור על מידת הוותרנות, כמה היא מעלה גדולה. אחד שישב בשיעור שם, פנה אליי בסוף ואמר לי, נגעת בנקודה הכי רגישה שלי. מה? אני יושב כאן, כי אח שלי הכניס אותי לכאן. בסדר? אני לא צריך עכשיו מי, מו, מה, כמה. כן. אני יושב כאן כי אח שלי גרם שאני יושב כאן. מה עשה? התלונן עליו למס הכנסה. הוא לא היה לו את הסכום להחזיר. והוא לקח על עצמו לשבת כמה חודשים. במקום לשלם סכום שלא היה לו, משהו כזה. לא זכר את הסיפור, זה היה לפני 7-8 שנים. בסדר? זה דבר שאסור לעשות, אתה מסכים? אין לזה מחילה, אתה מסכים? אני אומר לכם, לא יודע אם הייתי מוכל, טוב? אני כן, אני לא אומר הייתי מוכל, אני צדיק. אני לא יודע אם הייתי מוכל, לא יודע אם אפשר. אני שאלת רק שאלה אחת. אבא ואמא שלך חיים? אמר לי, מה זה חיים? כבר כמעט שנה וחצי מאז שהתחיל הסיפור, עד שנכנסתי, ההורים שלי חיים מתים. הוא אומר, מה שאבא שלי ואמא שלי הזדקנו בשנה וחצי האחרונים, הם הזדקנו ב-60 שנה. אמרתי לו, דע לך. מתי אתה צריך לצאת? אמר לי עוד חודשיים. כמה זמן קיבלת? אמר לי בערך 9-10 חודשים, או משהו עם שליש, פחות שליש, לא זוכר, לא זוכר. אל תעמיד אותי בדיוק. אמרתי לו, דע לך, אח שלך לא בסדר. סליחה על הביטוי, garbage. מיץ של הפח השפעה. אבל, אם ההורים שלך יחיו או ימותו, תלוי רק בך. אוהב אותך. צ'או, צ'או, ביי, ביי, בלה צ'או, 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 הלכתי.
השם עדי ככה היה. בא אליי לשיעור אחרי כמה זמן, אמר לי רבנו, הורים שלי בריאים, חיים, גם יהיו צעירים. מה קרה? אומר, גיים בלב, אני יודע שמי זה אח שלי, אני כל הזמן מחייך אליו ומזמין אותו ומשמח אותו רק בשבילהם. ואבא שלי מאמין לי שזה אמיתי. אמרתי לו, וכמה זמן מאז שהשתחררת? אמר לי, חצי שנה. אמרתי לו, ואיך אתה מבחינה כלכלית? אומר לי, איך שאמרת לעשות מה שעשיתי עוד שהייתי בפנים, אמרתי לאבא שלי ככה, מוכל וזה וזה. אומר, אני כבר חודשיים אחרונים, מישהו סידר לי איזה משרה. אתמול, שלשום, העלו אותי לאיזה תפקיד. גם מה שהייתי מרוויח לפני, שהוא ילשין עליי, היום אני מרוויח פי חמש. לא חסר לי כלום. אתה חושב שהקדוש ברוך הוא שרוצה לכבד את ההורים שלנו זה... למה כתוב שזה... זה המצווה הכי קשה לקיים אותה, כיבוד הורים. למה? אתה יודע למה? זה פשוט בהמשך השיעור שלי כבר, אני... את השעה שלי מזמן עברתי ואני לא מוקצב בזמן, כן, יש לי עד שחרית. אבל אתה יודע למה זה מצווה הכי קשה בתורה, כיבוד הורים? אתה יודע למה? תקרא מה כותב התוספות. אתה יודע למה זה המצווה הכי קשה? כי יש שם אחים. אין בעיה לך בדורים שאתה לבד. אני מכיר מישהו בן יחידי. איזה כיבוד הורים. אתה יודע מה הבעיה? שיש עוד אחים. בוא נראה אותך עכשיו עושה כיבוד הורים. רק בגלל שיש עוד אחים, היא הופכת להיות מצווה הכי קשה. בוא נראה אותך לא מצייר אותם. על הכיפק, אה? קהל קדוש, רמת גן. לא, הפעם אין סיכוי שאני טועה. שרון ואיציק האהובים. ואיפה היא? פה אשתך? כשאמרתי שרית בטח כמעט הרגה אותי מלמעלה, יאללה. שרון צדיקה ואיציק, למשפחת שאולי היקרה, אני מודה לכם שהזמנתם אותי. אני מאחל לי ולך ולכולנו שנשאר אחים טובים לאחים שלנו. ואם פגעו בנו או פוגעים בנו, שנתעלה על עצמנו. ולפחות אם לא למעננו. למען מי שאנחנו הכי אוהבים, למען ההורים שלנו. אז שכל השיעור הזה יהיה לי נשמת, רותי בת נג'יה, להצלחת המקום הקדוש הזה, להצלחת הרב המתוק, איש יקר, הרב עמיחי שוקרון, השם ייתן לך כלבבך הטוב, וכל עצתך יהיה מלא, ושתמיד, תמיד, תמיד, החיוך הזה יהיה על פניך עד 120. אני מודה לכל מי שהיה כאן, שמע את השיעור כאן, נשאר כאן, ובעזרת השם יתחזק, ויצא עם תובנות איך להיות, איך לא להיות, ולמען מי אפשר למחול ולהבליג ולהמתין ולשרוד עם כל הקושי. יש הורים שגם הם שרדו, עבדו, חיו, הזיעו, הקיזו דם למעננו. אז אם לכבד את אח שלך בכוח, זה הקזה דם, תקיז. אין ברירה. יש אבא ואמא. מסכנים ההורים האלה. שלא בכוונה גידלו כאלה ילדים. בטח הם לא חלמו לכאלה ילדים אויבים, שחלמו שיהיו אוהבים. קהל קדוש, אני מודה לכם. הרב רוצה להגיד משהו? רק להגיד תודה רבה לרב, לעזרת השם, תמשיך, לחוץ, ימינה, לשמאלה, ימה בקדמה לצפון ובנגבה, תמצא בעזרת השם, עושה פירות, בארץ ובחוץ, הרב ימשיך, יאריך ימין. אמן וכן לאמור. אמן וכן לאמור. תודה רבה רבה רבה. קהל קדוש, אני מודה לרב, אני מבקש לכם טובה אחת, לא יותר, טובה אחת. מי שרוצה להגיע לשיעורים שלי, ויש לי הרבה שיעורים, באזור גבעתיים, רמת גן, באזור שלכם, חולון והסביבה, המון שיעורים. גם בשבוע הבא יש הרבה שיעורים כאן. מי שרוצה להגיע לשיעורים, יש לי פה בגבעת שמואל ובני ברק פתח תקווה, מי שרוצה, רוצה להגיע לשיעורים, אני נותן לכם מספר טלפון עכשיו, פשוט, אתם רק שומרים את זה בזיכרון, ואחרי זה שולחים הודעה למספר הזה, צמד מילים, צרפו אותי, את השם שלכם ועיר, וכל פעם שאגיע לעיר שרשמתם, יום לפני או באותו יום תקבלו פלייר עם הפרטים של השיעור שמתקיים בעיר שאליו נרשמתם. אז המספר להצטרפות זה 050,
0-50-63-22-63, אני אחזור, 0-50-63-22-63. מי שרוצה, רוצה להזמין שיעור תורה לרפואת, לעילוי נשמת, לכל הקדשה ולכל מטרה ובכל נושא, המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033, אני חוזר, לכל עיר, לכל מדינה, בכל תאריך, זמן ושעה ומקום. המספר להזמנת שיעורים 052-977-1033. ספר דברים בחוץ לחלוקה בחינם. איציק המתוק שלי, מה הלב שלי? השכבה, אני אתן את הכבוד לרב שיעשה בעזרת השם תכף אחרי הקדיש. ברוכים תהיו קהל קדוש ואהוב, ברוכים תהיו. רבי חנניה בן הקשיא אומר, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות שנאמר, אדוני חפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר קדיש.